אתם יודעים, הבן אדם זה היצור הכי מטורף. סוס רוצה לאכול, איך שהוא מוריד את הראש הוא מתחיל לאכול. היפופוטן, איך שהוא מוריד את הראש, היפופוטן מתחיל לאכול. פיל ישר מתחיל לאכול. אין על הרצפה, עולים לקומה שנייה, מורידים מהעץ. ג'ירפה אוכלת חוטי חשמל. מה יש בעץ לוקחת? אם זה עם קוצים, בלי קוצים, לא משנה, אל תדאג, הכל נטחן. אין בעל חיים שצריך להכין את האוכל שלו כמונו שעות. מבשל 40 דקות, שעה, שעה וחצי, שעתיים, ומתעסק. ואחרי זה יושב אוכל את זה ב-10 דקות. זה דבר מטורף זה. אתם מבינים? העיניים, בוא נאכל, הלו. אתם יודעים לפי המחקר כמה הגוף של האדם צריך בכל האוכל שאתה אוכל? זה הכמות, קופסת גפורים, כזית. זה מה שהגוף לוקח, והכל השאר נזרק החוצה. אז אנחנו, בוא נאכל. בוא נישן, כמה תישן. כשאדם חי חיי תורה, רבותיי, הראייה שלו נכנסת בכלל למקומות אחרים. הוא מסתכל על כל הדברים האלה כהכרח. טוב, אז הכרח לא ישובח ולא יגונה. צריך לאכול, צריך לשתות, צריך לישון. אבל זה מטרת חיי? זה המטרה של החיים שלי? מה, אני לא מבין. איפה אני מונח? אז אם האדם, רבותיי, מבין באמת שכשהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, למשל פרשת קדושים, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם, חזן אומרים, התקדישתם ואיתם קדושים, קדש עצמך במותר לך. להתקדש אפילו בדברים המותרים, אפילו שמותר קצת, נרגע. לא להיות רעבתן, תאבתן, תרגע. שלא יהיה בכלל, שימו איזה גדר חזל קראו לזה, נבל ברשות התורה. מה זה נבל ברשות התורה? הוא ברשות התורה, אבל הוא נבל. כל היום עוסק רק באכילה, בשתייה, ובשטויות. הוא דתי, אבל הוא נבל ברשות התורה. זה לא צריך להיות. קדושים תהיו, פרושים תהיו. פרושים, אני יכול, אבל בסדר, בגבול נורמלי. לא משתגע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שזה הקו שהופך את האדם לאדם.